שלום רב לכל הצופים, אני גלי בת חורין, ואנחנו במסגרת טובקאסט, שזה פודקאסט, שזה אומר שזה שיחה ולא רעיון, אוקיי? אני תכף אציג בפניכם את האישה שכתבה את הספר, נווה דרומי וו אחת. רק לפני זה, חסות אחת קטנה, ונחזור אליכם. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה הערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור, בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו. רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל, באומץ רב. אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. אז טוב שנשארתם, תמכו בנו ולחצו מתחת לנגן, יש קישור, ואנחנו עם נווה דרומי, האישה שכתבה את הספר. נווה, אנחנו ערב מלחמה גדולה מאוד בצפון. אם מצפון תיפתח הרע, וזה כנראה... חושבת? מה? את חושבת שאנחנו ערב מלחמה גדולה? תראי, גם אם אנחנו לא נרצה להיכנס למלחמה, אז יחליטו בשבילנו, אנחנו כרגע במלחמה. ככה שהבחירה הזאת, איך אמר יוסיאן אצלנו בכנס בפורום קפה שפירא, בשביל שלום צריכים שני צדדים, בשביל מלחמה צריך רק צד אחד, וברור שיש לנו צד אחד שרוצה במלחמה, לכן אנחנו נקבל מלחמה בין אם אנחנו נתארגן אליה, בין אנחנו נרצה אותה, בין אם אנחנו נתקוף ונפתיע ראשונים, או אם אנחנו נמשיך להיות מופתעים וניגרר לתוכה, בתור מלחמה במעמד צד אחד, שזה מה שקורה כרגע בצפון, ואני מקווה מאוד שמה שקורה בצפון עכשיו, העובדה שאין עדיין לא נשמע תגובה, זה בגלל שהתוכניות שלנו הן כל כך גדולות, שברגע שהם יפרצו והכל יתפרץ, אז כאילו נבין למה שהיה שווה לחכות. מה את חושבת? אני, לומר לך את האמת, בהיבט הזה דעתי משתנה מפעם לפעם. זה תלוי עם מי אני מדברת ומה אני שומעת. יש ימים שאני כמוך, שאני אופטימית, שאני חושבת שהתוכניות שלנו הן טובות וראויות, ויש תוכניות, אני יודעת שיש תוכניות, ויש מי שאומר שמחכים לרגע הנכון, גם צבאית וגם דיפלומטית ומדינית, ויש ימים שאני קצת יותר מיואשת. תראי, מה דעתך בעניין הזה? אם אנחנו אמורים לצאת למלחמה, ואנחנו נצא למלחמה, והמלחמה כבר פרצה בעצם, מה את אומרת על זה שאנחנו נשארים עדיין עם מובילי המלחמה, עם אתה הראש, הרמטכ"ל, הרצי הלוי, אדריכל כישלון השביעי לעשירי, יחד עם ראש אמ"ן החדש שהוא מינה, עוד אדריכל של קולוסלי של כישלון של שביעי לעשירי, ואנחנו תמיד היינו אומרים שמישהו מאיים עלינו, אז תמיד היינו אומרים לו, רגע, אתה ואיזה צבא? עכשיו הבדיחה היא עלינו, כאילו, אנחנו ואיזה צבא. תראה, אני חושבת שמה שקורה עם הרמטכ"ל, עם הרצי הלוי, הוא מאוד מעניין, כי עד עכשיו, לדעתי, הם היו בטוחים שכל עוד נתניהו בשלטון, אז התפקיד שלהם בטוח, כי למעשה כל עוד נתניהו שם, אז יהיה את מי שיאפשר להם להישאר בתפקיד שלהם. ברגע שנתניהו כביכול, כל עוד נתניהו בתפקיד, אז נתניהו לא יכול להגיד להם שום דבר. מה שקורה בתקופה האחרונה, ככל שאני מבינה את זה, זה שדרג השטח בצבא כבר לא מסוגל לשאת את הנוכחות של הפיקוד הבכיר בתפקידים שלהם. ולזה לדעתי הם לא ציפו. הם לא ציפו שיתחילו קולות פנימיים לבעבע בצבא עצמו. הם היו בטוחים שהכל הוא כמו פעם, שאין שום הבדל, שהדברים כמות שהם, שהצבא
הוא יחידה הומוגנית אחת שבה יש מחשבה אחת ששולטת וכולם מתיישרים לפיה. ומה שקורה פה בתקופה האחרונה זה שאת רואה שזה לא ככה. לדעתי זה גם קשור לזה שיש הרבה מילואימניקים בדרגות גבוהות, בדרגות בחירות, שהם כבר לא מילואימניקים צעירים, זה לא מילואימניקים למרות שגם הצעירים יש להם תפקיד מכריע במלחמה הזאת, כן, אבל המילואימניקים הבכירים שמגיעים לקריה ומגיעים איכשהו מתחככים עם החבורה של המטכ"ל, הם משמיעים קול אחר, וזה לדעתי משבש חלק מהתוכניות של הפיקוד הבכיר בצה"ל, גם מבחינת ההישארות בתפקיד, וגם מבחינת הדרך שבה הם מנהלים את המלחמה הזאת. תראי, יצא עכשיו, או עומד לצאת בקרוב ספר של עידו נורדן, בעל הבית, ועם גילוי, ובהקשר הזה אני מדברת על אנשי מילואים שמשנים את המערכה. אבל הגילוי המסמר שיער בספר הזה, זה שבעומק המבצעי של הצבא, ידעו כבר ב7 לאוקטובר איפה נמצאים החטופים, שנמצאים בשאיפה, והכינו תוכניות איך לפעול כבר בימים הראשונים, ולא העבירו את זה לדרג הבכיר. אז תראי, הטוויטר סוער עכשיו עקב התבטאות של אוויל אחד מיני רבים, בניהו, שהתלוצץ על זה שאולי הגיע הזמן להפיכה צבאית ושהם עובדים על זה. עכשיו בוא נגיד ככה, הם לא עובדים על זה, הם כבר עבדו על זה, אנחנו כבר אחרי ההפיכה הצבאית. כן, זה לא משהו שקורה עכשיו, זה משהו שכבר התחיל במהלך הרפורמה המשפטית והסרסור הבוטה בביטחון ישראל, שנעשה גם על ידי בכירים לשעבר במערכת הביטחון, אנשי מוסד לשעבר, אנשי שב"כ לשעבר, המטכ"לים לשעבר. זה לא אירוע חדש, דווקא במובן הזה, מה שקורה מאז 7 באוקטובר והמצב שהגענו אליו ל7 באוקטובר הוא באיזשהו מקום בולם את זה, מתוך הבנה שהצבא, כמו שאמרתי קודם, היה הומוגני, הייתה תפיסה אחת ששלטה בו, מחשבה ששלטה בו, וקבוצה מסוימת שהובילה אותו. אני לא יודעת אם לחזור על עצמי או לא, אבל למעשה הפרק הפותח בספר שלי חוזר למהפך 77 כאירוע מכונן שבו למעשה התפיסה הביטחונית של השמאל, שהייתה התפיסה הביטחונית של צה"ל ושל המדינה, משתנה בעקבות מהפך 77. אם עד מהפך 77 שחרור חבלי מולדת, כיבוש שטחים, היו ערכים ראויים שצריך לפעול כדי להשיג אותם ונכון להשיג אותם, אז מ-77 זה משתנה, ולכן גם התפיסה הביטחונית, תפיסת הביטחון של ישראל שנשענה על הכרעה, התרעה והרתעה משתנה, ואנחנו לדעתי עכשיו בתקופה שבה אנחנו רואים את הניצנים שיקחו אותנו להתחלה, למקורות. אתה יודעת, זה מצחיק, כי היום גם היה את הסרטון שהתפרסם, שרואים את הירי של אותם טרבושי, קטפולטות, תקראי לזה, כל אחד נותן את השם שהוא רוצה, לגבי הירי לכיוון לבנון, ואנשים אומרים, מה זה? זה ימי הביניים, אבל יש משהו בסרטון הזה בעיניי שהוא כל כך מהותי, כי חלק מהקונספציה הייתה המחשבה שהמלחמה השתנתה והיא לא כמו פעם, שהכל השתנה, שאפשר לנצח עם טכנולוגיה ואש מדויקת וסייבר, ואני לא מזלזלת בדברים האלו, הם נחוצים והם ראויים, אבל בסוף מלחמה, אומרים שיש מקצוע שהוא העתיק ביותר בעולם, מלחמה היא המקצוע העתיק ביותר בעולם, היא לא משתנה. היא לא משתנה, ובסוף אתה חוזר למקורות, אתה חוזר לדרך, אפילו בכלי הנשק. יש כלי נשק שאף פעם לא נס לחם, ואנחנו חוזרים למקורות אולי גם בדברים האלה, אבל גם בתפיסה של לחזור... כל עוד בני אדם מבוססי פחמן, אז אפשר להבעיר אותם. סליחה, לא שמעתי? כל עוד בני אדם עדיין מבוססי פחמן, אז אפשר עדיין כאילו להבריח אותם עם שריפות. כן. עכשיו, אני רוצה לחזור לניתוח שלך שהזכרת מהספר, ובאמת כאילו לכישלונות האלה יש באמת נרטיב מאוד ארוך, זה באמת נתיב מאוד ארוך של כישלון שיוליד עוד כישלון, שיוליד עוד כשל, שיוליד עוד... אבל אני רוצה להדגיש שיש רגע אחד מכונן
שמלפניו לא משנה כלום ואחריו כבר גם לא משנה כלום. זה הרגע הזה שלפנות בוקר של 7 לאוקטובר ישב הרמטכ"ל הרצי הלוי עם כל ראשי הצבא, הגיעו למסקנה שקיימת סכנה שהם הכריזו עליה כסכנה של כיבוש 2 יישובים, והם החליטו על דעת עצמם שמוטב לא להעביר לדרג המדיני, לא לשר הביטחון ולא לראש הממשלה. וזה רגע של הפיכה צבאית, כאילו אי אפשר להגדיר את זה אחרת. אז הם לקחו אחריות בעצם על ביטחון ישראל. כנראה ששקמה צדקה שאמרה שמספטמבר לנתניהו לא יהיה צבא, ובאמת לא היה לו צבא במובן הזה שהצבא מידר אותו או לא העביר לו את המידע שהוא היה צריך, ואולי גם שיקר לו בעניין מידעים אחרים. הצבא לקח אחריות מוחלטת על ביטחון ישראל, כנראה מסיבות טובות, זאת אומרת, יכול להיות שהוא חשב שהוא יכול לעשות את זה. תוך קצת יותר מחודש, הכל קרס. אז מעבר לזה שאנחנו מבינים עכשיו שאולי הדרג המדיני הוא כן חשוב בקבלת החלטות שאחר כך שהם בתחום אחריותו. אז צריך להבין שכל האנשים האלה, כל הראשים האלה, כולל הרצי הלוי, שישב שם ולקח על עצמו את ההחלטה, אני לוקח ב7 לאוקטובר, שעוד לא התחיל, עוד רגע לפני שהוא מתחיל, את האחריות על המדינה, ולא משתף באחריות הזאת את הדרג המדיני, אז אין ברירה אלא להסתכל עליו בתור הבן אדם הבכיר ביותר שלקח על עצמו את האחריות על הגנת המדינה מ7 לאוקטובר לפנות בוקר, ואלה הם התוצאות, ולכן הבן אדם הזה לא היה צריך להישאר אפילו שנייה אחת. הוא לקח אחריות, הוא לקח הימור, לפעמים אחריות מצליחה, לפעמים הימור מצליח. אבל ההימור הוא מאחר שהוא בחר לבטל את האחריות המשותפת, הוא אשם. תראי, גלי, מבחינתי האשמים הם רבים. אני לא פותרת את הדרג המדיני מהאחריות למה שקרה ב7 באוקטובר. אני חושבת שגם אם במשך עשורים הצבא ניהל את עצמו ושכנע את הדרג המדיני לפעול בדרך כזאת או אחרת, הדרג המדיני היה צריך להבין שזה מה שקורה. היה צריך לאזור אומץ ולהתמודד מול הצבא, גם אם הציבור לא הבין את גודל הבעיה ואת מה שקורה. אז אני לא מטילה פה את האשמה למישהו אחד. אני חושבת שה7 באוקטובר הוא אירוע גם כל כך היסטורי במהות שלנו, שזה לא, אי אפשר גם לנקז את זה לאדם אחד, ולכן יש פה הרבה אחראים. אני חושבת, אני חושבת שמבחינת המחדל של ה7 באוקטובר, הרוב מתנקז לצבא, כן? אבל אי אפשר לפתור את הדרג המדיני ממה שקרה ב7 באוקטובר. חלק מהמסקנות, חלק ממה שהדרג המדיני צריך להסיק מה7 באוקטובר, ואגב אני לא בטוחה שזה הוסק במלואו, שצריך לפעמים לנהל את הצבא, ולהגיד לצבא מה לעשות, ושהצבא לא יכול לנהל אותך. את חושבת שזה מתנהל בצורה כזאת מאז 7 באוקטובר? אני לא יודעת. אני אפילו ראיתי שאת המשלחת למשא ומתן בענייני עסקת החטופים, שגם היא לא פעם ניהלה את הדרג המדיני. אז הנה בוא נזכיר גם, היה כאן בכיר במוסד, רמי איגרא, והוא סיפר פה שרונן בר לא מתפטר עד שהוא לא יספיק למנות, לשכפל את עצמו עם מחליף שלו. מה יש לך להגיד על זה? בואו נראה רגע את הקטע. אני חושבת... בואי נראה את הקטע ונדבר. רונן בר ואני, למרות שאני לא דיברתי איתו מעולם, רונן בר ואני מאוד מודאגים ממי נתניהו ירצה למנות כראש השב"כ הבא. ועל הרקע הזה הוא לדעתי לא יעזוב את תפקידו עד שהממשלה הזאת לא תעזוב את תפקידה. כי ראש שב"כ זה תפקיד שיש לו משמעות גדולה מאוד בדמוקרטיה הישראלית. אז אוקיי, הרי עכשיו שראיתי את הקטע הזה, אני חייבת להגיד משהו. המוסד והשב"כ וכל היחידות של המשטרה במיוחד, שאמונות על שמירת הדמוקרטיה ומניעת פשעי שלטון, עושה רושם שמה שאנחנו מתרשמים ממנו בשלוש שנים האחרונות במשפטי נתניהו, שאם הציבור צריך הגנה, זה צריך הגנה מפניהם,
יותר מאשר, מפני הארגונים החשאיים האלה, יותר מאשר הארגונים האלה מגינים עלינו. זו הייתה התפרצות, סליחה. לא, זה בסדר, אני כאילו לא מתערבת לך בדברים, אני מרגישה שאנחנו כבר באירוע הזה של הבכירים כמה חודשים. זה המצב. הם כרגע ממנים את האנשים שלהם. זה התחיל מזמן. בהקשר הזה דברים לא משתנים. וזה גם נוגע למה שאמרתי קודם. הדרג המדיני לא מנסה איכשהו לעצב את זה. אפשר להגיד שהוא לא יכול. אפשר גם להגיד שאולי אין לו מספיק כוח. אבל זה המצב. אני לא מבינה, כלומר, חוץ מלהמשיך ולהגיד שזה מעוות. מה אנחנו יכולים לעשות? תראי, אני חושבת, אם את שואלת, אני מכירה, הבעייתיות היא קשה, ובאמת מאוד קשה, אנחנו בחרנו מנהיג, והתכוונו לזה שהוא ינהיג, לא שיעשו לו מרד מתחת לאף, ולא שימשכו אותו בה, ולא שירמו אותו, אנחנו בחרנו מנהיג כדי שינהיג. אבל עדיין מנהיג הוא, ראש ממשלה, הוא נבחר העם, זאת אומרת, המנדט שהוא מקבל, הוא מקבל אותו ישירות מהריבון. את המינויים של הבכירים בצבא, באמ"ן, במוסד ובשב"כ, הם נגזרים מתוך ההנהגה שהריבון נתן כוח לממשלה ולעומד בראשה, ומשם הממשלה אמורה למנות את הבכירים האלה. עכשיו, אם אלה מנתקים את עצמם לגמרי, אחרי שאותם אנשים ניתקו את עצמם ביודעין ובכוונה מהדרג המדיני בערב השביעי לאוקטובר, ועכשיו הם ממשיכים לנתק את עצמם מהדרג המדיני, ולהמשיך לשכפל את עצמם, ועוד בחוצפתם להתנות את התפטרותם בזה שהאדם היחידי שמביניהם שנבחר על ידי הציבור שהוא הריבון, יתפטר. יש כאן כזה שידוד מערכות שפשוט כבר אי אפשר לדעת מאיפה הכל התחיל להשתבש להם. אבל זה לא חדש, זה התחיל מזמן. בסדר, אפשר לדעת. אנחנו מכירות את זה עוד מזמן הרפורמה המשפטית, ואני באמת, אני לא רואה עכשיו, לא את ראש הממשלה, ולא את שר הביטחון, כל אחד מסיבותיו הוא, שר הביטחון לדעתי זה גם לא מתאים לו ברמה של האינטרסים הפוליטיים, אני לא רואה אותם עושים משהו בנידון. עכשיו אני במצב שאני אומרת לעצמי, אוקיי, אלה האנשים, זה ראש השב"כ, זה הרמטכ"ל, אני חושבת שהם היו כבר צריכים ללכת. זה לא קורה. אני רוצה להגיד משהו, עכשיו קלטתי מה אמר כאן איש המוסד שטען שהוא מדבר בשם רונן בר, שזה אותו אחד. תבינו, באמת תבינו מה מדובר. הוא בעצם, מה שהוא אמר, זה שאותם אנשים שכשלו אומנם מול האויב, וכשלו ברמה הכי קולוסלית שרק כישלון יכול להיות, אז הם עדיין חושבים שהם צריכים להישאר בתפקיד, כי התפקיד שלהם, כפי שהם רואים אותו, זה להגן על העם מהנבחרי ציבור שלו. אם זאת הקונספציה, זה בעצם מסביר הכל, ויש לזה שם. יש לזה שם, אני מצטערת, כאילו זה גם אנטי דמוקרטי כמובן. זה קרוב לוודאי אנטי ישראלי, וזה סוג של, אני לא קצת מילה אחרת, אם התנתקת מהמדינה, אתה לא של המדינה כבר. עכשיו השאלה, בשם מי אתה עובד? עכשיו, אני רוצה להגיד לך נווה, שאני בתחילת המהלכים, בתחילת התמרון והמלחמה, אמרתי לעצמי, זה הזמן שהם יכולים לחפר, האנשים האלה בסדר, אנחנו לא נדרוש מאף אחד להתפטר, בואו תבינו שעשיתם נזק שפשוט בל יתואר, ותעשו הכל, תקדישו את עצמכם מרגע זה והלאה ולתקן, אבל עושה רושם, גם לפי התוצאות וגם לפי דיבורים שבאים מהשטח, שהם ממשיכים בדיוק באותו קלקול. כלומר, אני לא יודעת מה את רוצה שאני אומר. אני חושבת, קודם כל חידדנו את הדברים, זה א', אבל אני חושבת יש דברים שמכיוון שהדרג המדיני, שיחזב לפחות במובן הזה שלא הצליח להשתלט על החתרנות שנוצרה לו בתוך הצבא,
יכול להיות שהדרג המדיני הזה חלש מדי, אני נוטה לא לחשוב ככה, כי אני רואה איך הם הצליחו להביס את כל אני לא חושבת שהוא חלש מדי, אני חושבת שפשוט אנשים לא מבינים לעומק את מה שקרה למערכת הביטחון. כולם מדברים על 77 בהקשר של האקטיביזם השיפוטי, ולא מבינים שאותו הדבר קרה למערכת הביטחון, רק ששם זה היה אפילו ברמה יותר גבוהה, כי למעשה כל מהלך תורץ באינטרס הביטחוני. כל מהלך, כל שינוי, כל דבר הוסע באמתלה של האינטרס הביטחוני, ועם זה לא היה לנו מה לעשות. כי אם מישהו לא איש צבא לא יכול לבקר, כי אם מישהו לא אבל בתוך המערכת... עכשיו הגיע הזמן לשאול אינטרס ביטחוני של מי ושל איזה מדינה. זה מבחינת זה לא קשור לאיזו מדינה. זה קשור לזה שהתירוץ הזה של אינטרס ביטחוני, בשביל להצדיק מהלכים מסוימים, אנחנו כל הזמן צריכים לשאול האם זה באמת אינטרס ביטחוני. כשגנץ מינה את הרצי הלוי לרמטכ"ל, מספר ימים לפני שאנחנו יודעים שהלכו לבחירות, זה היה בגלל שהוא אמר לנו שיש אינטרס ביטחוני, נכון? אז הנה עוד כמה נקודות. את יודעת מה? בסדר, בוא נגיד ככה, יש הרבה דברים. כלומר, אני חושבת שיש פה את העניין הזה של לבוא, לדעתי נפתח פה פתח שלא היה לפני כן, של לבוא ולשאול שאלות ולהעביר ביקורת על מערכת הביטחון, משהו שלא היה לפני זה, שהיה קשה לעשות אותו, כי כל מי שהעביר ביקורת נתפס כמשיחי וכמסוכן למערכת הביטחון. זה לא המצב היום. היום יותר קל לבוא ולשאול שאלות את המערכת. תראי את המאבק של סמוטריץ' בגלנט על התקציב. זה עובר יחסית בסדר. זה עובר יחסית בסדר. כי אנשים לדעתי כבר מפקפקים בקרדיט שהם נותנים למערכת הביטחון על כל דבר, כולל התקציב. כולל התקציב. היה רק לפני קצת יותר משנה, בממשלת השינוי, לפיד בתור ראש ממשלה חלופי בממשלת מעבר, נתן טריטוריה ימית שישראל הגנה עליה במשך 20 שנה לחיזבאללה, תחת הסכם שהוא לא הסכם, הוא פשוט נתן להם, הוא לא קיבל שום דבר בתמורה, הוא לא קיבל אפילו שקרים בתמורה, הוא לא קיבל אפילו פוטו-אפ בתמורה להצטלם עם החיזבאללה שלא הוא נתן את זה, והדבר הזה עבר בבג"ץ, למרות שהוא היה נגד חוק יסוד, אני חושבת, לא סתם חוק יסוד של משאל עם או 80 אצבעות בכנסת, הלך לבג"ץ, ובבג"ץ זה נסגר כי באו אנשי הצבא ואמרו מסיבות ביטחוניות. אז צריך עכשיו, בוא נגיד ככה, יכול להיות שהיו סיבות ביטחוניות, יכול להיות שהם שקרנים, יכול להיות כל דבר בעולם. מה שבטוח זה לא עבד, וזה לא עבד ברמות הכי בסיסיות שלו. זאת אומרת, עכשיו אנחנו במלחמה עם החיזבאללה, שהטריטוריה והגז ניתנו בשביל כאילו שיהיה שקט ושלום. אז זה לא עבד. אז מה שבטוח עכשיו, שלפחות בכמה דברים שהם אומרים מסיבות ביטחוניות, הן לא נכונות, הן סיבות, זה תירוץ כדי לעשות דברים מתחת לעיניים של הציבור, ואולי צריך להוציא מהחוק את הזכות להשתמש בזה בכלל. כי זה מתקשר גם למוסד. אני לא מאלה שרצים לחוקק דברים, אני חושבת שלחוקק חוקים זה משהו שאני נזהרת איתו, אני חושבת שיש פה איזשהו תהליך שקורה באופן טבעי. אני שומעת את חזי נחמה ואת עידון נורדן ואת המילואימניקים, ושאלת אותי בהתחלה מה דעתי על הצפון, אמרתי לך שזה ככה וככה, תוך כדי שיחה איתך אני מרגישה מאוד אופטימית, אני חייבת להגיד. אני גם כן, אני חושבת שאנחנו נעשה משהו, אבל גם צריך לקחת בחשבון, מלחמות זה דבר נורא. ועמים טובים ומוצלחים, ועמים שעשו את כל הדברים הנכונים, גם סבלו מאוד ממלחמות. ככה שכשאנחנו חושבים על זה, נראה לנו כאילו, שיש מלחמה, אז איזשהו, או שהמלחמה כאילו לא הולכת בכיוון שלנו, אז זה איזה כשל של מישהו שצריך לשלם. עכשיו, לפעמים זה נכון, ולפעמים זה לא נכון. כאילו, גם דברים רעים קורים לאנשים טובים, וגם לאנשים טובים שהתכוננו לדברים הרעים האלה, ואנחנו, במצב הגיאופוליטי, ואיך שזה נראה, הרבה מאוד כלים גדולים מאוד התייצבו כנגדנו,
וצריך לקחת בחשבון שלא בטוח שנצלח את זה, בטח לא בריצה קלה. זה בטוח לא. אוקיי, אז בנימה אופטימית זאת, אולי כאילו, אחרי שאני נתתי את המכה ואני יודעת, קהל מסורתי אוהב שאומרים גם משהו טוב ואופטימי. אז זה התפקיד שלך כאן. אני אופטימית, אני חושבת שאנחנו ככה, תוך כדי שיחה איתך נזכרתי במילואימניקים שמדברים שהטראומה של 7 באוקטובר נותנת להם גם תחושת שליחות ואחריות לספר לנו מה קורה ולחשוף אותנו, והם עושים תפקיד חשוב מאוד וצריך לעודד אותם שימשיכו לעשות את זה. ואני חושבת שלאט לאט יש יותר ויותר סדקים בחומה, סדקים טובים, שיכנס קצת אור. ואני מסכימה איתך, ואני גם חושבת שכל אחד, כל מי ששומע, כל אחד, אף אחד לא פטור. כל אחד צריך לדבר, צריך להגיד את האמת שלו, בכל מקום אפשרי, בגלל שאנחנו לא, זה מאוד ילדותי ולא בוגר לחשוב שאנחנו בחרנו מנהיג, אוקיי, עכשיו תפתור את כל הבעיות. המנהיג מקבל את כל כוחו מתוך העם, שאנחנו הריבון. כל אחד מאיתנו צריך להיות קצת ריבון, לפחות כאילו בוויכוחים במשפחה, בוויכוחים במשרד. בוא נגיד ככה, אתם לא יכולים להתלונן שנתניהו פחדן, אם אתם לא מעיזים להגיד לילדים שלכם את מה שאתם חושבים באמת, אוקיי? וזה האחריות שלנו, וזה הכוח שאנחנו נותנים לריבון ששואב את כוחו מאיתנו למשול. כן. אז תודה רבה לך, נווה. דרומי, תודה רבה, תמיד גלי. כיף לדבר איתך. ואנחנו תודה. נעקוב אחרי ההתפתחויות ונראה מה יקרה. אולי בשעות אלה כבר מטוסים של חיל האוויר שועטים לכיוון ביירות ומחזירים אותה לעידן האבן או משהו. או רק מרמזים לה שזה יכול לקרות. אנחנו נעקוב. תודה רבה שהייתם איתנו, ולהתראות בטובקאסט הבא. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה הערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור, בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו. רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל, באומץ רב. אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב.